לאחר הסיקור התקשורתי בנוגע לאסירים שובתי רעב, שהושפזו בבתי חולים, עלתה מחדש הביקורת כלפי התופעה של איזוק אסירים המאושפזים בבתי חולים למיטתם. מתי מותר לכבול אדם חולה למיטתו? ההחלטה על הזיקה היא החלטה של שירות בתי הסוהר. צריך להפעיל שיקול דעת לגבי מצבו של הבן אדם, מצבו הרפואי, גילו, אנשים קשישים, קטינים, מוגבלים. תקבילי על סריר מרض يعني او سرير اضراب على الطعام في المستشفيات المدنيه لايام طويله. انا كنت مكبل بايدي اليمين واجري الشمال وانا نايم. بعدها سخرجت منظمة أطباء حقوق الإنسان في تل أبيب ومنظمة الصليب الأحمر بضغط دولي يعني قررت لتخفيف هذه القيود عني. كبيلات خوليم لميتا أنها نخلتهم של أسيرين فلسطينيين بلواد. לאחרונה פורסם בגלי צהל כי אסירים שלוקים בנפשם מעוברים לבתי חולים פסיכיאטרים, שם הם נכבלים סביב השעון למיטות, לעתים בארבע גפיים. מדובר באסירים בעבירות קלות כגון גניבה ממקולת. בואו ניקח דוגמה של בן אדם שמרצה מאסר של שנה על עבירות תנועה, והולך לבית חולים לבדיקת קרדיולוג, ובמהלך הביקור שלו בבית החולים, כולל במהלך הבדיקה, הוא עזוק. למה? זה עבירות תנועה, הוא לא מהווה סכנה לציבור, נכון? לצד ההשפלה שחש אסיר שזקוק לטיפול, לאיזוקו יש השפעות נוספות. מבחינת כללי האתיקה הרפואית, לא יעלה על הדעת שרופא יטפל בבן אדם כאשר הוא עזוק. זה פוגע באמון וביחסים בין המטופל לרופאים שלו ולמוסד הרפואי שנותן לו את הטיפול. זה גורם לאסירים לסרב אשפוז. בכל מיני מקרים, אנשים מעדיפים לא להגיע לבית החולים בגלל העניין הזה של איזוק שמבחינתם הוא בלתי נסבל, אם מבחינה פיזית ואם מבחינת ההשפלה. משרד הבריאות והשב"ס גיבשו כבר בשנת 2008 קריטריונים ברורים לכבילת אסירים בבתי חולים. אך מסתבר שידם של השב"ס על העליונה וגם ידיהם של הרופאים כבולות והנוהל אינו מיושם.